מתחילים בטבעת הקסם. העליתי סרטון שמראה באיזה קלות אפשר לסרוג את טבעת הקסם. לתוך טבעת הקסם אני אסרוג עמוד. אחרי העמוד אני סורגת עמוד משולש. מלפפת 3 פעמים מסביב למסרגה. סליחה, פעמיים. נכנסת, מושכת חוט, ו3 פעמים עוברת תחת 2 לולאות. 1, 2, 3. זו הסדרה הראשונה. אני חוזרת 10 פעמים על עמוד, עמוד משולש, בשביל שסך הכל יהיו לי אחר כך 20 ראשים להיכנס אליהם. אז אני חוזרת פעם שנייה על הרצף. עמוד, ללפף פעמיים, עמוד משולש. משמע לחזור 3 פעמים על הפעולה של סגירת 2 לולאות על המסרגה. סיימתי פעם שנייה. תמשיכו ככה 10 פעמים לסרוג עמוד, עמוד משולש, עמוד, עמוד משולש, וניפגש בסוף. אני סורגת עמוד ועמוד משולש בפעם העשירית. תופסת את החלק הקצר ומושכת אותו בשביל להדק את החור במרכז העיגול. השלב הבא בשביל לסגור את העיגול לחלוטין הוא לסרוג עין שטוחה אל הראש הראשון מתחילת הסיבוב. עכשיו אני סורגת עין שרשרת בשביל לקבל גובה לסיבוב הבא. לאורך כל הסיבוב אני אסרוג 10 צמצומים של חצאי עמוד. יש לי כרגע 20 ראשים להיכנס אליהם, ואני רוצה את ה-20 לצמצם ל-10 בשביל ליצור את האפקט שהעיגול פשוט יקבל מין כימור עיוות פנימה, וזה יהיה הגב של החיפושית. אז אני מתחילה, אני נכנסת מתחת לראש הראשון שממנו הוצאתי עין שרשרת ומושכת חוט. אני לא מסיימת סריגה של חצי עמוד, מה שאני עושה, אני נכנסת מתחת לראש הבא אחריו ומושכת חוט. יש לי 3 לולאות על המסרגה, אני סוגרת את שלושתן יחד, וקיבלתי ראש אחד במקום 2 ראשים. סך הכל חוזרים על הפעולה הזאת 10 פעמים. אז הצמצום הבא, שוב, הפכתי 2 ראשים לראש אחד. תמשיכו ככה עד שתגיעו לסוף הסיבוב, שתסיימו למעשה עם 10 ראשים לסרוג אליהם. אני בצמצום העשירי. וכדי לסיים את הסיבוב תוך כדי שאני מושכת חוט חדש לסריגה של הראש של החיפושית, אני אכנס לצמצום הראשון שיצרתי מתחילת הסיבוב. אני עוזבת את החוט האדום. במקומו אני לוקחת את החוט השחור ומעבירה אותו דרך הראש ודרך החוט שעל הלולאה. חיברתי חוט חדש. אני ממשיכה לסרוג עם החוט הארוך. את החוט הקצר אני מניחה קרוב לראש שאני הולכת לסרוג אליו בשביל להסתיר אותו ולתפוס אותו טוב מתחת לתפרים. השלב הבא הוא סריגת 2 עיני שרשרת שמשמשות בתור התפר הראשון של 5 עמודים שאני אסרוג לכאן. סך הכל מניפה של 5 עמודים. אז זה 1 לאותו הראש ומעל הקצה של החוט השחור אני סורגת עמוד. אז יש לי 2 תפרים. זה העמוד השלישי, הרביעי,
והחמישי. כדי לסיים את הראש, אני למעשה רוצה לסרוג תפר שנקרא תפר פופקורן. בשביל ליצור את הבליטה של הכדור של הפופקורן, אני צריכה לשחרר את המסרגה מהלולאה, להרים אותה קצת גבוה, ולהכניס את המסרגה לראש הראשון מבין 5 עמודים, שזה למעשה שתי עיני שרשרת שמשמשים כתפר ראשון. אחרי שהכנסתי את המסרגה, אני תופסת את הלולאה ששחררתי על המסרגה, ומושכת אותה דרך הראש הראשון. וכך נוצר מין עיגול בליטה, וככה סורגים תפר פופקורן, עוד עין שרשרת אחת לחיזוק. ויצרתי את הראש. אני משאירה לעצמי הרבה מאוד חוט, מאחר והחוט הזה ישמש אותי לסריגה של הגב של החיפושית, ההפרדה בין שני הכנפיים והסריגה של העיגולים השחורים שיש להם על הכנפיים. אוקיי. עכשיו הסריגה נמצאת במצב כזה שצד שמאל מופנה לכיוון שלי. אני רוצה שהסריגה תהיה יפה יותר, לכן אני אסובב את הגב של החיפושית לצד ימין. ועכשיו יש לי את גב החיפושית ואת הראש של החיפושית, ואני אראה לכם איך להמשיך במחט רקמה, ליצור את ההפרדה, ליצור את הנקודות ולקבע את הראש. לפני שתתחילו, מומלץ בחום להיפטר מהקצוות של החוט האדום. עדיין לא חתכתי את החוט האדום מאז שסיימתי את הסיבוב של הסריגה, מאחר ואני רוצה גם ממנו להשאיר אורך בנדיבות. מה שאני אעשה בסוף עם החוט האדום, לפני שאני אחבר את החיפושית לחתיכת הדשא שאני אסרוג אחר כך, אני אקח את כל החוט האדום ואני אגלגל אותו ואחביא אותו בתוך בטן החיפושית בשביל שיצור לי את הנפח של הגב, ובשביל שאני לא אצטרך להכניס פנימה חומר מילוי של קריות שמבצבץ פה בין התפרים ובעצם מכער את העבודה. אז בינתיים פשוט תמצאו איזושהי דרך לקשור את החוטים הרופפים ביחד שלא יפריעו לסריגה. ככה בצורה רופפת, וממשיכים. אני מכניסה משחילה את החוט השחור למחט הרקמה שלי. אני משתמשת בשני חוטים כי אין לי חוט שחור עבה. אם יש לכם חוט אחד שחור עבה אז מצוין. מה שעושים עכשיו זה הקיבוע הראשוני של הראש של החיפושית לגוף של החיפושית. מה שאני עושה, אני נכנסת עם המחט מהאזור של הבטן במרכז של הראש, יוצאת אחורה למרכז ומושכת את החוט. הופה. מושכת את החוט פנימה. וזה קצת מועך לי את הראש פנימה. לכיוון הגוף. השלב הבא זה ליצור את המחיצה של הכנפיים. אני בודקת מה המרכז, עוברת דרך החור להסתיר אותו, ובצד שני אני אתפוס באחד הראשים את המרכז של הגב בצורה כזו. החוט שלי ארוך מאוד ולכן הוא מסתבך בצורה כזו. יצרתי את הפס הפרדה של הגב, אני רוצה לעבות אותו כי אני סורגת עם חוטים דקים. אם יש לכם חוט עבה ואתם לא מרגישים שיש צורך אז אל תעשו את זה. אני חוזרת פעם נוספת, עושה מין קשר כזה. ואני חוזרת חזרה באותו המסלול, באותה הדרך, עד שאני מגיעה לראש.
ואני מכניסה את המחט שוב במרכז הראש ויוצאת בצד השני. סיימתי את ההפרדה. השלב הבא הוא לצאת עם המחט מבפנים, מהבטן, לאזור של הכתפיים, פחות או יותר איפה שאתם רוצים לתפור את העיגול הראשון שעל הכנפיים. יצאתי החוצה. מה שאני אעשה עכשיו זה אני אכניס שוב את המחט, לא לאותו המקום, חוט אחד לפני שאני אמשוך את המחט עד הסוף, אני אלפף סביבה 4 פעמים חוט. אני אתפוס את הקשר שהולך להיות לי, ואני אמשוך את המחט בצורה כזו. וקיבלתי את הנקודה הראשונה. כדי לקבע אותה במקום נכנסים חזרה לאותו המקום, ואני בוחרת מקום אחר בצד שני להוציא את המחט בשביל לחזור על אותה הפעולה. אני מכניסה את המחט לא לאותו המקום, חוט אחד ליד, מסובבת 4 פעמים מסביב למחט, תופסת, ורק אז מעבירה את המחט פנימה. שוב קיבלתי עוד נקודה. כדי לקבע אותה במקום, אני אחזור חזרה למקום שבו נכנסתי מלכתחילה, ואבחר מקום אחר לצאת אליו בשביל לתפור עוד נקודה שחורה. תמשיכו ככה עד שיהיה לכם את המספר הנקודות שבא לכם, ואני אסביר לכם איך לסגור את החיפושית ואיך לסרוג את חתיכת הדשא שהחיפושית יושבת עליה. תפרתי לעצמי 4 נקודות על גב החיפושית. אני חוזרת עם המחט חזרה פנימה לכיוון הבטן. עכשיו אני משחררת תפסתי את זה קודם עם חתיכה של קצה של חוט, מאחר והקצוות ממש הפריעו לי. אני מכניסה פנימה לתוך בטן החיפושית את כל השאריות של החוט. ותופסת בהצלבה עם החוט השחור. הפעולה הזאת גם תופסת לי את החוט בפנים וגם מקמרת יותר את החיפושית. נכנסת פה לאחד הראשים בצורה חופשית. זה נשאר לי קצת משוחרר, אני אנסה לתפוס אותו כמה שאני יכולה. זה לא צריך להיראות טוב למטה, מאחר ומסתירים את כל החלק התחתון עם החתיכת דשא שסורגים, בשביל שהחיפושית תשב עליה. והחיפושית קיבלה מין כימור, והיא מלאה בחוט שמורכב מאותו הצבע, כך שחומר המילוי לא מבצבץ לי בין התפרים. אני אתן עוד קשירה אחת, אבל אני לא אחתוך את החוט. אני רוצה לעזר בו אחר כך לחיבור החיפושית לחלק השני של מחזיק הסיכות, שזה חתיכת הדשא. זהו, צ'יק צ'ק חיפושית.
את חתיכת הדשא אני גם מתחילה בסריגה של טבעת הקסם, סתם מתוך העדפה אישית. לתוך טבעת הקסם אני סורגת 8 חצאי עמוד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ו8. אם אתם לא נוח לכם עם טבעת הקסם, אתם יכולים להתחיל את החתיכה הזאת ב4 עיני שרשרת, לסגור אותם לטבעת, ולתוך הטבעת שנוצרה לסרוג 8 חצאי עמוד. אני מושכת את החוט הקצר בשביל לסגור את הטבעת, ומסיימת את הסריגה בעין שטוחה לתוך הראש הראשון שסרגתי. סורגת עוד עין שרשרת, ועכשיו אפשר להתחיל. הסריגה עכשיו היא מעט שונה מהמקובל. זה נקרא סריגת לולאות. מה שאני עושה זה סורגת עין שרשרת אחת, נכנסת עם המסרגה לאותו הראש של העין שרשרת, ומה שאני רוצה לעשות זה פשוט למשוך פנימה את החוט כאן. בדרך כלל מושכים את החוט הזה שקרוב למסרגה, מלפפים אותו מסביב למסרגה ועוברים. מה שאני רוצה לעשות זה לתפוס את החוט הזה ולעבור. בשביל לעשות את זה אני פשוט מצמידה אותו לראש. אני נעזרת בקמיצה, מסובבת את המסרגה בשביל לתפוס את החוט, ואני עוברת דרך הראש. עכשיו יש לי לולאה על האצבע פה מאחורה, שאני יכולה להקטין אותה אם אני אמשוך את החוט הארוך מאחורה. אני יכולה עכשיו לשחרר את האחיזה של האצבע מהלולאה, ולסיים סריגה של חצי עמוד. חוזרים על הפעולה הזאת פעמיים בכל ראש. אז אני נכנסת שוב לאותו הראש, מצמידה את החוט האחורי לעבודה, ואני נעזרת באצבע פה שהחוט לא יברח. תופסת את המסרגה, את החוט עם המסרגה, ומעבירה אותו דרך הראש. כדי לצמצם את הלולאה פה מאחורה, אני מושכת את החוט הארוך, משחררת את האצבע מהלולאה, זורקת אותם אחורה, ומסיימת סריגה של חצי עמוד. ממשיכה לראש הבא. נכנסת, מקרבת את החוט לקצה, מלפפת את המסרגה סביב החוט, מעבירה דרך הראש, מהדקת את הלולאה, משחררת את האצבע, מסיימת סריגה של חצי עמוד. שוב לאותו הראש. נכנסת, מצמידה את החוט לכניסה של הראש, מלפפת את החוט מסביב למסרגה, מעבירה את החוט דרך הראש, מושכת קצת את החוט מאחורה הארוך בשביל להדק פה את הלולאה, עוזבת, ומסיימת סריגה של חצי עמוד. מה שאני מקבלת למעשה זה שתי לולאות מבצבצות מכל ראש, ובסוף עם מספריים אני אחתוך את הלולאות האלה ואני אקבל את המראה הזה של הדשא. אז אני ממשיכה שוב פעמיים לראש הבא. נכנסת, מצמידה את החוט הרחוק לראש, מלפפת, עוברת, מותחת קצת, ומסיימת סריגה של חצי עמוד. נכנסת שוב באותו הראש. לוקח קצת זמן להתרגל, אבל ההשקעה שווה את זה,
כי התוצאה ממש חמודה. מושכת את החוט הארוך מאחורה, משחררת את האצבע ומסיימת חצי עמוד. תמשיכו ככה בסבלנות עד סוף הסיבוב וניפגש בסוף. ככה החתיכה של הסרגה נראית מצד אחד, כך היא נראית מצד שני, וממשיכים בצורה רציפה גם בסיבוב השני. נכנסים מתחת לראש, תופסים לולאה, מסיימים חצי עמוד. נכנסת שוב באותו הראש, תופסת לולאה, מסיימת חצי עמוד. תמשיכו ככה גם לאורך הסיבוב השני, ואני אראה לכם איך מסיימים. אני נמצאת בסוף הסיבוב השני, ככה כרגע חתיכת דשא נראית. אני מסיימת בעין שטוחה, פשוט לראש הבא. עוד עין שרשרת, מושכת חוט. עכשיו הסרגה, בגלל שלאורך שני סיבובים סרגנו שני תפרים לאותו הראש, קיבלה מין כימור כזה, וזה בסדר, כי המטרה של הפרויקט היא למעשה להפוך את המחזיק סיכות הזה לטבעת. מה שעושים עכשיו, מושכים החוצה את הלולאות, ופשוט חותכים אותם עם המספריים, בשביל שכל לולאה תהפוך לשני חוטים. אז זה אני יכולה להעביר אחורה, את החוט הארוך. אני אנצל אותו אחר כך לתפירה. עוברים בצורה כזאת, תופסים כמה לולאות, מושכים למעלה וחותכים. ראיתי באינטרנט כל מיני דרכים איך לסרוג את הלולאות האלה. אף דרך לא הייתה לי נוחה בידיים. יכול להיות שהדרך שלי לא נוחה לכם בידיים. תצטרכו לאמץ לעצמכם שיטה. אם איך שאני מסבירה זה לא מספיק טוב עבורכם. כל אחד מחזיק פשוט את המסרגה של הקרושה אחרת. ובגלל זה יש כל מיני דרכים לסרוג. נראה לי שתפסתי את כל הלולאות. אוקיי, חתיכת הדשא שלי מוכנה, ואני יכולה עכשיו לחבר את החיפושית לחתיכת דשא, ואחר כך לסיים את הסריגה של הטבעת. אז מה שאני אעשה, אני אחזיר את המחט לחיפושית. אני אבדוק היכן, לאיזה כיוון, מצאתי פה עוד לולאה. אני אבדוק לאיזה כיוון העיגול שלי, של העיגול הוא יותר טבעי, שזה כאן. זאת אומרת, אני לוקחת בחשבון שהטבעת סיכות יושבת כאן, ובהתאם לכיוון הזה אני מניחה את החיפושית
על החתיכה הסרוגה. אני מחפשת את המרכז. וממקמת את החיפושית במרכז. עכשיו תשתדלו להחזיק את זה טוב, ותדחפו את המחט פנימה למרכז של העיגול הירוק, בשביל לתפוס את זה פעם ראשונה. מצד שני, תהפכו ותיצרו כמה לולאות פה בגב. אתם יכולים גם להשתמש בחוט הירוק בשביל לעשות את החיבור הזה, אם אתם לא רוצים לראות את החוט השחור. אני מתכוונת לסרוק כאן טבעת שתסתיר, אז אני לא ממש מודאגת. אני תופרת את החיפושית למרכז החתיכת דשא הסרוגה. מדי פעם תבדקו שאכן הכל יושב במקום. עכשיו תיתנו עוד קשר אחד או שתיים. אחד, שתיים, ואפשר לחתוך את החוט. השלב הבא הוא ליצור את הסיום של הטבעת. אפשר לתפוס את הטבעת משני הצדדים ופשוט לסרוג כאן רצועה של כמה עיניים, ואפשר לסרוג כצמיד רצועה רחבה יותר. אני אראה איך אני סורגת את הטבעת. אני אבדוק לאיזה כיוון הטבעת הולכת להתקפל. אני הולכת לשים את המחזיק סיכות על הקמיצה שלי, וזה אומר שאני אקפל את הדשא ככה. ואני אחפש פה פחות או יותר את המרכז בשביל להכניס את המסרגה פנימה, ואני אמשוך חוט חדש בצבע ירוק. אפשר כל צבע, מה שבא לכם. ועין שרשרת אחת, חצי עמוד לאותו המקום בשביל לסגור את הקצה. ועכשיו אני אסרוג 3 עיני שרשרת, ואני אבדוק אם זה מספיק בשביל להתלבש לי על האצבע. כן, זה אכן מספיק. מה שאני עושה, אתם יכולים לסרוג טבעת עבה יותר, לאורך 3 או 4 ראשים לסרוג חצי עמוד, ואז לסרוג מין רצועה קטנה. אפשר פשוט לצד השני לחבר בעין שטוחה, למתוח, לבדוק שוב לפני שאני חותכת. כשאני תופרת, אני ימנית ואני משתמשת בשתי האצבעות האלה, לא נוח לי לשים פה מחזיק סיכות, אני שמה אותו על הכניסה. זה גם יכולה להיות טבעת ממש חמודה לילדים, ילדות. זהו, אפשר למשוך קצת חוט. זה כל הסיפור של הטבעת. ואת הקצוות האלה
אפשר להסתיר בין התפרים ולהוציא החוצה לכיוון הקצוות של הדשא שישמשו כעוד חוט. אני יכולה לתת פה קשר קטן. ולהיכנס פנימה בין התפרים פה, למשוך החוצה ולחתוך את היתרה בגובה של הדשא. ותעשו אותו דבר גם עם החוט השני. ככה נראית החיפושית עם חתיכת הדשא, שהוא משמש לי כמחזיק סיכות. זה מאוד נוח. אם יש לכם בקשות שאני אצלם סרטים נוספים של פרויקטים ספציפיים שמעניין אתכם לדעת איך סורגים, אני אשמח. תרשמו לערוץ שלי ואני אכין סרטון במיוחד בשבילכם. סריגה מהנה.